הזה מגדיר מחדש ובמדויק את מילות השיר המפורסם. אך לא בקלות מצאנו את מי שהיו עדים לפרשה ההיא. באמת ראיתי אותו. כשראיתי שם, בא בן אדם, בונה סוכה עם 5% צל, ויושב. רציתי להגיד לו, ככה לא בונים סוכה. אז פתאום אני רואה עץ שצומח במהירות שלא תתואר. רציתי לספר בכפר. כשהגענו כולנו חזרה, לא היה איש ולא היה עץ. מה הפלא שמאז קוראים לי השוטה? ואני בכלל לא שוטה. זוכר שאמרתי לעצמי, מרדכי, לפני התשובה אני מביא את המכה. שדדתי את הקזינו, ברולטה. באותו לילה ברחתי מהעיר, מדדתי 50 צעדים צפונה מהעץ הבודד וקברתי את פרי עמלי. יומיים אחרי זה באתי לקחת את השלל, ולא תאמיני, לא עץ ולא פרי, הלכה הפנסיה. ראיתי אותו צומח, וכך עלה לי הרעיון לקיקסטארטר שלי. קיקסטארט, קיקסטארט, הכל קיקיוני. עץ אחד שקמל, הוציא אותו מן הצל אל האור, והראה לי באיזו דרך לבחור. בחסות חברת שמן טוב, המייצרת את שמן הקיק, השמן המדליק. כי שמן קיק, כי שמן קיק, נותן פתרון לכל מזיק, בלילה מעביר הכל. עכשיו בשפע ומזול. קוצ'ינג'ו,